אוקיי, אז יאללה, אני מתחיל לשחק. אני בודק שזה מצולם. מצולם. יאללה. אני אשים קצת קול שיהיה פה. חכו. חכו. אני צריך לעשות משהו. הנה, עכשיו שומעים את זה. את המשחק. לא, נלך לפה לפלואוד הזה, כי ראיתי את החרא הזה בטיקטוק, ואני אחפש את המקום. יאללה. אני מעלה את זה גם ליוטיוב וגם לטיקטוק. אז כאילו, אם אתם רוצים תירשמו אליי לערוץ ביוטיוב, ואם אתם רוצים גם אפשר לטיקטוק. הנה זה, יופי. אני רוצה להשיג את זה. שיצא לי את המסכה, פליז. אם אני כבר פה. נו, למה? למה אתם עושים לי רע בחיים? יודעים מה? אני פה עד שיוצא לי מסכה, יאללה. יש אני יודע שזה המקום. סימנתי. אולי יש לבן אדם הזה. נו מה? טוב, אני מאמין שהוא היה עושה. אולי שוקויב. מה הסיכויים שאני אצליח עם שוקויב? זה לא עובד. עובד, אז לא צריך, יאללה, נו. את המסכה, פליז. פליז, נו. אני מת לא ראו את זה בכלל. שיט. אני במקום. אז תסתכלו איפה אני. פה. אם אני קצת מסתיר, סליחה. כי אני עם השלט. חכו. אולי יהיה לו את המסכה. יש לו? לא, אין לו. אני לא לקח את השוטגן החרא הזה. איך החטאתי את זה? אין לו גם את המסכה ואין לי למה ללכת אליו. רגע, אולי יש פה. יש. תיעוד שלי מוצא את זה. יש. ומוס. טלפורט לשם.
מה, אפשר להיכנס לבפנים? הנה, אפשר. או, הנה. כל הכבוד. שוטגן לג'ינדרי. אוקיי, פה אני צריך לחצוב, לא? הנה. נתנו את המקום ברוך השם. עוד מסכה. ניקח את זה. לא! איזה קרינג' אני. מה אני צריך את השוט? בעזרת השם משהו טוב. לא יודע מה עדיף לי. תקשיבו. יש פה הרבה לוט שאני רוצה. לא, אין לי כבר מה. הנה, יש פה הרבה כדורים. אני עדיף לקחת את זה ולצאת. רגע! הצלחתי סוף סוף. פעם ראשונה. מה יש לי? אני קצת אוטיסט, אל תתייחסו. כאילו, תבטלו את זה. שנייה. כן, מי רוצה מולי 1v1? יודעים מה? אני מעלה את זה רק ליוטיוב. אני רוצה להגיע ל1,000 סאבים או... לא, ל100. מה, זה מטרה מוגזמת בשביל יוטיובר מתחיל. שמעו. ממש בא לי להצליח. באמת שבא לי להצליח בטירוף. זה יעזור לי מאוד אם תשימו סאב. כאילו יש לי גם טיקטוק, אבל אתם לא חייבים. כאילו למי שיש טיקטוק, אתם לא חייבים לשים לי. רק אם אתם רוצים. דרך אגב, אני בן 10, אוקיי? אני לא עכשיו אתחיל לדבר על... אני אתחיל קצת לדבר על עצמי, לא? יאללה, נו. יש לי ברירה. אני בן 10, קוראים לי רומי. כאילו אני עוד חודשיים חוגג 11. כאילו במרץ. אוקיי. אז... המקצוע שאני הכי אוהב בבית ספר זה ספורט. כמובן ספורט. הספורט שאני הכי אוהב הוא כדורגל. ונו, מה זה? שנייה, אולי צד שני צריך. הנה, אולי. זה לא עובד. אז הספורט שאני הכי אוהב זה כדורגל. אני משחק בהפועל ירושלים, אני אוהד את הפועל ירושלים. אם אתם רוצים שאני אעשה שת"פ עם יוטיובר קטן מאוד וחמוד. בום, 91. יופי. אני ממשיך לעלות פה. מה זה? אימא'לה, איזה חרא זה. למה אבל בכל משחק שאני משחק, כאילו, למה כל משחק לא משתגר הגודזילה? כאילו, לא אכפת לי להיות הגודזילה. פשוט בא לי להשלים את המשימות ולהשיג את הגודזילה כבר. כאילו, אני עוד שנייה משיג. עוד לבל אחד. אני גם לא משחק הרבה בזמן האחרון. אז זה יעזור לי מאוד עם... מישהו רוצה לראות פרי בילד? לא, מה זה אחר הזה?
שנייה, יש פה מכונית. שלא תפיל אותי. אני במרדף אחרי האוטו הזה. איי! יש פה בן אדם. לא! מה? איך? אני מחטיא הכל. שנייה, אני צריך להתאים. לא, הם גרועים פה בשרת הזה. עזבו אותי. מה זה? אופה, זה יותר טוב. לא, אני צריך להתקדם יותר. שנייה, יש את זה. לא! לא! מה ביקשתי?